שבוע לפני שבועות, יש לנו בכל שנה תאריכים של מלחמת ששת הימים. יש כאלה שעושים את החשבון לפי יום ירושלים. אני סבור שצריך להיות או מחבר יער שהתפרצה מלחמה, או בית שבט שהמלחמה נסתיימה. כי בעצם הדבר שאני מקדיש רק את יום ירושלים, אני שוכח את הניסים, את הדברים החשובים ביותר, שלא פחות חשובים מירושלים. נכון, ירושלים זה דבר מאוד גדול. הגויים תמיד אמרו לנו, אפילו שכבר חזרנו לארצנו, הגויים, הנוצרים, פרסמו בעולם שקר נוראי. הם אמרו, היהודים, אתם בגלות, מפני שאתם לא רוצים לקבל את האמונה השקרית שלהם. לא רצינו לקבל את השקר שלהם. אמרו לנו, אתם בגלות כל הזמן, ותמיד הם שמחו בצערים. לא בחינם האפיפיור שמח כשכנראה ששמע על השואה, הוא לא הגיב כלום. למה? כי היה טוב לו, אדרבה, וחיזק לו את האמונה שלו. שחלילה אנחנו באמת נענשים על זה שאנחנו לא רוצים להיות נוצרים. אבל כי ארץ ישראל סתרה את השקר הזה, אבל זה לא הספיק להם. הם תמיד עדיין התכסו בטענה הזאת, ירושלים לא שלכם. זה העיקר של ארץ ישראל. אנחנו רואים באמת לשנה הבאה בירושלים, לא לשנה הבאה לבד בארץ ישראל, זה עוד לא מספיק. רוצים להיות בשנה הבאה בירושלים. ואכן, כשזכינו לירושלים, זה דבר גדול. זה מבחינה כללית מול העולם, זה שהיה צריך לשנות. וכנראה אצל הרבה זה שינה. אני זוכר שהייתי נותן שיעורים לגויים, לתיאולוגים, בנושא של בני נוח. היה אצלי גוי שחזר, ועוד פעם שאלתי אותו, למה אתה בא אליי עכשיו? הוא אמר, לא, אתם יש לכם את ארץ ישראל, אני צריך להבין את המשמעות של הדבר. ואני חושב שזאת הייתה גם הסיבה שבהחלטת האום, בתש"ח, לתת לנו רשות לבנות בארץ ישראל, חלק מן הארץ, מדינה, ירושלים הייתה מחוץ לעסק, זה היה עיר בינלאומית, רק מה, הקדוש ברוך הוא ריחם עלינו, ו-19 שנה זה היה בידי הערבים, ואז מערבים אף אחד לא מעלה על הדעת לדרוש משהו, רק מאיתנו דורשים. אני זוכר גם את ברנדוט שנרצח כאן בתש"ח, כשהוא בא כאן ללחוץ עלינו כל מיני החלטות של האו"ם, אז אחד מהמחתרות הרג אותו, והיה דבר שבגלל הלחץ של האו"ם, אם זה צודק או לא צודק, אני לא מדבר על זה, אבל אני זוכר את הבעיה הזאת, לחצו עלינו, לא על הערבים, גם עכשיו. את מי מאשימים בכישלון השיחות? לא בערבים שניגשו לאו"ם, לא בערבים שהכריזו שלא יכירו בשום אופן במדינה היהודית, אלא בנו, כל מיני, תמיד זה כך. אז ברוך הוא יחם עלינו. ב-19 שנה זה היה בידי הערבים. וכאן אנחנו רואים גם דבר חשוב, מה שאמרו, בכייה לדורות, כשלא הצליחו לכבוש את ירושלים העתיקה, היה ניסיון כזה מעצם מצד אחד, הגנה מהפלמ"ח מצד שני, ולא הצליחו. רב נריה היה טוען שזה בגלל שהיה פירוד, ירושלים הבנויה כעיר שעברה לירדן. ולעומת זאת, במלחמת ששת הימים, שהייתה ממשלת אחדות, אז ממילא הגיע לנו הזכות להיות בירושלים. הרי ביחזקאל כתוב שיהיו 12 שערים, וכל שער יהיה לו שם של שבט אחר. כל השבטים יהיו מיוצגים בשערי ירושלים. ובגלל שלא היינו מאוחדים בתש"ח, היה גם כן מי שזוכר את הסיפור עם אוניית אלטלנה, אז זה היה סכנה של מלחמת אזרחים, ממש מלחמת אחים בארץ, הייתה סכנה נוראה. ברוך השם שזה לא יצא לפועל, שהיה אנשים מהצד אחד לפחות מנהיגים בעלי כוח הנהגה שלא הגיבו. הייתה סכנה גדולה של מלחמת אחים, בדיוק. כשהיה שקרה, שעמדו עלינו לחלוטין מכל הכיוונים. אבל בירושלים היה גם ביטוי בזה, כך טוען הרב נריה, ואני חושב שיש טעם בדברים האלה.
הוא טוען שפה הייתה אחדות בעם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ירושלים. טוב, זה מסמל את האחדות, וגם אנחנו רואים את זה יפה בכותל. בכותל אנחנו רואים את כל הגוונים, כל קבוצות, כל העדות, כל הגוונים של הנוסחאות, הכל, ברוך השם. כולם באים לכותל, ירושלים והבנייה כעיר שחוברה לירדה, וגם אנשים רחוקים באים. ואנחנו נזכיר גם את זה קצת, את הנושא הזה של הכותל ושל ירושלים. אבל אני בעיקר רוצה להתייחס למלחמה. בתחילה אני אגיד קצת להתייחס גם לירושלים. כי בכל זאת, אנחנו, כתוב שאם ירושלים נבנית, זה צעד גדול לקראת המשיח. כבר במסכת מגילה אומרת, כשירושלים נבנית, אחר כך בא כתוב בין ירושלים, אחר כך עץ הנר דוד. וזה חלק מתהליכי הגאולה. אני רוצה כאן לומר כאן כמה קטעים. הקטע אחד זה בקצת של בן קיבוץ. הוא בן מקיבוץ גלעד. אני מצטט כאן, אספתי קצת מאמרים מהתקופה של המלחמה, ואני רוצה מעט לצטט כאן כדי לפקוח לעצמי את העיניים, מה הקדוש ברוך הוא עשה לנו כאן, איזה ניסים גדולים. אז דבר ראשון, מה שאמרנו על ירושלים, אף על פי שאני רוצה לפחות את זה קצת הצידה, כי אני רוצה דווקא לדבר על המלחמה, כי בעיניי המלחמה היה לה משמעות לא פחות חשובה, וזה הציבור לא יודע. לכן אני, על יום ירושלים, יותר קל לאנשים להבין שירושלים היא חשובה מאוד. כמו שכתוב בגמרא במכות, כולנו זוכרים את דברי רבי עקיבא. רבי עקיבא כשראה את השועל יוצא מבית קודש הקודשים, הוא צחק. ואחרים בחרו, שאלו אותו, למה אתה צוחק? אמר להם, למה אתם הולכים? הוא אמר, מה השאלה שלך? אמר, אתם רואים את בית המקדש, הרי שועל יוצא מבית קודש הקודשים, מקום שנאמר בו עזר הכרם ללמוד ושועלים ילכו בו. הוא אמר, לכך אני מצחק. למה? הוא אומר, מהחורבן עצמו, שהוא רואה שאף אחד לא יכול לבנות את כמו שכתוב, בפרשת השבוע שקראנו, ושמעו הביך עליה. שזה יישאר שומם, רק אנחנו נוכל לבנות את זה. וכך אני משחק, אבל מדגיש לי ואומר שנבואת זכריה ונבואת אוריה תלויים זה בזה. מה הוא רוצה לראות? מתוך נבואת החורבן של ציון שדה תחרש, הוא רוצה לראות את איך שמתקיימת נבואת זכריה ברוח הנבואה של זכריה. הוא רוצה להבין את זה במי רוחו, את מה שיהיה. מה? עוד ישבו זקנים וזקנות בחוצרות ירושלים. היום ברוך השם בחוצרות ירושלים. אנחנו רואים זקנים וזקנות, ילדים וילדות, במידה שמאז החורבן לא היה דבר כזה, ואני לא יודע גם בתקופת בית שני היה ככה, כי ירושלים היום יותר גדולה מפריז, וכשהיו היהודים ברוסיה אומרים את הקינות של הסליחות של שייניק בזרה, כל עיר על תילה בנויה ועיר הירוקים מושפעת על שעות תחתיה, הם היו משווים את פריז, כי ברוסיה פריז היה משהו מושג כזה, לומר, לראות את פריז ולמות, כאילו זה היה משאת נפש שלהם. אז הם היו משווים את פריז מול ירושלים, ויפה, תשים לב, שהיום פריז קטנה מול ירושלים. ירושלים יש יותר שטח בטריטוריאלי, שהטריטוריה המוניציפלית של ירושלים גדולה בהרבה הרבה יותר מפריז. פריז זה 80,000 קילומטר מרובעים דונמים, וירושלים 126,000. זה יהודי שמכר את הדירה שלו בפריז על מנת לקנות בירושלים דירה, לא הצליח. אמר, כן, פריז זה הבירה של אירופה, וירושלים זה הבירה של העולם. הוא מבין למה הוא יכול לקנות בכסף שלו דירה בירושלים. על הכותל, אני אקריא כאן את הדברים. אם אני נשאל, מהו הסמל של המלחמה הזאת, הייתי אומר, הוא לא בכיבושים הגדולים, אלא אולי נראה יותר צנוע, אבל אולי בכל זאת יותר גדול, הרבה יותר מקיף. לגביי, הסמל של המלחמה הזאת זהו הצנחן שעומד מול הכותל המערבי, ולא מוצא דרך אחרת להביע את מה שהוא מרגיש, אלא דרך הבכי. יש בזה גם משהו סמלי, מכיוון שאותו צנחן עמד לא רק מול כותל מערבי, אלא הוא עמד מול 2,000 שנות גלות, הוא עמד מול ההיסטוריה של העם היהודי. כיוון שתמיד אנחנו נזכרנו לשנה הבאה בירושלים, אם זה היה בסיומו של ליל הסדר, אם זה בסיומו של הקפות בשמחת תורה, אם זה בסיום הנעילה של יום הכיפורים,
הרי ירושלים זה הסמל, אנחנו אומרים להשכחך ירושלים, בהחלט. שירושלים שחזרה לידיים זה דבר גדול מאוד. אם כי אנחנו עדיין אומרים לכם בתשעה באב, למה? כי עיקר ירושלים זה בית המקדש, כמו שאנחנו אומרים, ואבינו לציון ירחב ברינה, ולירושלים בית מקדשך בשמחת עולם. ירושלים זה חלק מבית המקדש, שם היו אוכלים קודשים קלים, והגדלות של ירושלים זה בית המקדש שבה. ירושלים כשלעצמה, אמנם משמע מרב עקיבא, שגם ירושלים כשלעצמה זה דבר גדול מאוד, לכן הוא לא כתוב בזכריה שיש בית המקדש. זכריה רק אומר, זקנים וזקנות, ילדים וילדות, כדאי שנשים לב מה זכריה אומר. זקנים וזקנות זה העבר, ילדים וילדות זה ההווה, העתיד. ואחר בירושלים תראו דבר נפלא, יש הרבה מאוד בתים שהם עתיקים מאוד, לא עושים אותם, אלא מוסיפים קומות. ככה אתה רואה את האתמול ואתה רואה את המחר. אין, אני חושב, ערים רבות כמו ירושלים, שכל הזמן אתה רואה מנופים וחומרי בניין, כל הזמן נבנית ונבנית ונבנית. לכן אנחנו אומרים בוני ירושלים, לא בנה ירושלים ולא יבנה ירושלים, אלא בוני ירושלים. בוני כל הזמן היא נבנית. זהו, גם כן. אנחנו, יש עוד סמלי בדבר, משהו שבהמשך נבין את זה, מה זה רמות פולין. אלי ויזל, סופר הזה כתב בלי פיגרו. גם כן, הדברים האלה, כמו שהזכרנו כאן, אותו אדם שגר בקיבוץ חיוני, אין לו רקע, תינוק שנשבר, ובכל זאת מרגיש שהכותל, זה הדבר שהכי חשוב בששת הימים. אומר אלי ויזל, ראיתי את ישראל במלחמתה, ויכול אני להעיד, ראיתי בעיר העתיקה של ירושלים מיד לאחר הכיבוש, צנחנים קשוחים, מתפללים ובוכים, בפעם הראשונה בחייהם. ראיתים במערכה, אחוזים בהתלהבות קולקטיבית כמה איש, נושקים לאבני הכותל, ראיתים מגשרים, כמו בחלום, על פני אלפיים שנה, וקושרים מחדש את הקשר עם האגדה והמסורת עם אלוקי ישראל. את שאיפתם הם שאבו מעברם הרוחני, חווייתם הייתה חוויה מיסטית. הכל מצוטט, אני לקחתי מספר שמלחמת המגן והישועה שציטט כל מיני מאמרים, ולכן אני בחרתי לצטט אותם. אכן, זה ירושלים. אבל ברור שיש כאן הרבה מה לדבר על ירושלים. אנחנו, כמו שהזכרנו, היהודים כשהלכו לגלות, הזכירו אם אשכחך ירושלים, תשכח אם נעמו ארץ ישראל, אפילו לא עמו את המקדש, נעמו ירושלים, כי ירושלים כוללת בתוכה גם את ארץ ישראל, גם את ירושלים כשלעצמה, עיר החוכמה, כמו שכתוב, אני הייתי מלך בירושלים בתקשת הספר של קהלת, ולהדגיש עיר החוכמה ברש"י, מה זה מדגיש? קהלת מלך בירושלים, עיר החוכמה, אנשי ירושלים היו מפורסמים בחוכמתם, ובית המקדש, ירושלים ירחב, ציון ירחב, ירושלים בית מקדשך, שזה חלק מבית המקדש, ועל עשרה ניסים שנעשו בית המקדש, כתוב גם שני ניסים שהיו בירושלים. לא יזיק נחש והקרב בירושלים, לא עמד אדם צר לרוקו בירושלים, משמע שזה חלק מהמקדש. אמנם במקום אחר, הגמרא מתקנת את לשון המשנה, ועשרה ניסים נעשו לבית המקדש ובירושלים, אבל במשנה שלנו באבות כתוב רק ירושלים, משמע שיש גם דרך להסביר ככה, כמו שאנחנו דיברנו. אני עכשיו רוצה בעיקר לדבר על החלק השני של הדברים, וגם פה אנחנו נתחיל עם ירושלים. כשאני מגיע, מתוך ירושלים נגיע למלחמה, למה שאני רוצה להגיע אל המלחמה. כשאנחנו מסתכלים על שכונת רמות בירושלים, זו שכונה מאוד מעניינת. יש שם חלק שנקרא רמות פולין. מדוע קוראים לה רמות פולין? השכונה הזו נבנתה, כל רמות נבנתה להיות אלטרנטיבה לירושלים היהודית החרדית, התורנית, שומרי תורה ומצוות. רצו לחסום את ירושלים מהתפשטות לחרדים. בזכות זה גם קמה ביתר, מי שזוכר את הסיבה שהקימה את ביתר, וברוך השם שיש לנו עיר לוויין לירושלים, בגלל הרצון
לנטרל את ירושלים לחרדים. בנו את ביתר כדי למשוך מירושלים אותנו, כדי שירושלים לא יהיה רוב חרדי, רוב שומרי תורה ומצוות. בנו את ביתר. הרווחנו עוד דבר. יש בזה גם משהו מעניין מאוד, כי חזרנו עם למה ביתר חרבה, כי הם סמכו כשירושלים חרבה. זאת אומרת, יש גם קשר בין הדברים. אם אנחנו רואים שגם המלחמה האחרונה בהיסטוריה של עם ישראל לפני שהחורבן האחרון היה, זה היה ביתר. לכן אנחנו גם כן בבקעת המזון מוסיפים ברכה מיוחדת על הרוגי ביתר. וכיוון שירושלים נבנתה, גם ביתר נבנתה. כדאי שנשים לב לנקודה הזאת, ירושלים עכשיו וביתר, יש קשר בין הדברים הללו. אין לי ספק שיש פה משהו מיוחד, במיוחד שרצו לבנות את ביתר כאלטרנטיבה לירושלים. אז לא רק שזה לא נבנה אלטרנטיבה לירושלים, אלא שזה משלים לירושלים. לא גרים בביתר ולומדים בירושלים. זה כאילו פרבר של ירושלים. ביתר זה הפך להיות פרבר של ירושלים ברוך השם. אבל קרה דבר מאוד מעניין. יש רמות. בעניין של הסיפורים של בעלי תשובה, כשאחד מספר שם על הדאגה של אמא שלו, שהוא חזר בתשובה, שהיא פוחדת שיעמוד בכביש רמות לזרוק אבנים על נוסעים בשבת. זה היה סמל בהתחלה, כשבנו את רמות, היה סמל של סיבה, מכרו את זה לחילוני. לאט לאט השתנה, איך זה קרה? מה קרה? הדברים אנחנו ריחם על עמו ודאג, בואי נירושלים השם, כמו שאנחנו אומרים. אחד מן הארכיטקטים שבנו את השכונות שם החליט לעשות שכונה מיוחדת, מיוחדת, מיוחדת במינה. רמות פולים, מי שמסתכל מרחוק רואה שם כמו תבניות של ביצים, משהו לא רגיל. אבל זה עלה מחיר קשה מאוד למשתכנים שם, הבדתים לא ישרים, יש שם זוויות, אני הייתי שם, זה מאוד מוזר. אבל כנראה זה היה משהו מיוחד, אמרו לי שגם קיבל פרס על הרעיונות הגאוניים האלה, אבל כל כך גאוני שאף חילוני לא רצה לגור בפנים כל כך לא נרחים. מה עושים? שכונה שלמה, ריקה, אין מה לעשות את זה. פנו לכולל ורשה, ושאלו אותם אם הם מוכנים לעשות פה משהו עם העניין הזה. הם לקחו את זה תחת חסותם, אז מכרו את זה, טוב, וגם אז $30,000 זה היה, $30,000 אז עוד היה כסף, אבל יחסית למקומות אחרים, $40,000 זה היה משמעותי מאוד. הם לקחו את השכונה תחת חסותם, קראו לזה רמות פולין, השם שפלילבר שם, השם פולין. נכנסו ששומרי התורה לא מפונקים כל כך, וגם הכסף זה בעיה גדולה. נכנסו שומרי התורה, השכונה הוכלסה על ידי שומרי תורה המצוות. כך, יש כאן מקום מסביב, יש מקווה, יש בית הכנסת. אני קניתי דירה שם לבן שלי לפני הרבה שנים, כמעט 40 שנה, יש לי לפעות, 30 שנה זה היה, כן, בדיוק לפני 30 שנה, קניתי שם דירה לבן שלי. הוא היה הלך להתפלל ברמות פולין, אבל לא שם קניתי, קניתי את זה כבר בשכונה החילונית. כבר היה מקום להתפלל. של רמות פולין, אמנם הוא אמר לי אז, אבא, אני מוכר את הדירה שלי וקונה חדר במאה שערים, אני לא יכול לחיות כאן, זו שכונה חילונית. אבל כשהוא עזב את השכונה לקנות דירה יותר גדולה, בגלל שהמשפחה גדלה ברוך השם, בקריית ספר, הוא היה בבית הכנסת שלו 300 אברכים, כשהוא עזב שם. אז רק רואים פה, ואני ירושלים השם. אני רוצה פה להדגיש את הנקודה הזאת, יותר את הנושא הרוחני, שכאן המלחמה הזאת עשתה, וזה מה שאני רוצה לדבר על המלחמה, כי המלחמה יקרה לי מאוד, לא רק בגלל ניסים. אתמול דיברנו הרי על הניסים הגדולים שלא ידועים. כל הסיפורים על ההצלחות של צה"ל, יש כל מיני ספרים. על מה שיש, דברים מסתרים שהציבור לא ידע, שרק היום מתגלים, זה דברים שממש מדהימים. שני ניסים גדולים היה, ואנחנו אתמול דיברנו והסברנו שרוסיה ומצרים חברו יחדיו במלחמות האלה. זאת אומרת, הערבים והרוסים חברו ביחד. זה התחיל בניסן למעשה. כל העניין של מלחמת ששת התחיל בניסן. לאחר שהיה קרב אווירי בין
מטוסים יהודים, מטוסים סורים, הופלו 7 מיגים. אז זו הייתה פגיעה קשה מאוד בנשק הסובייטי במעמד שלהם. הם החליטו לחרחר מלחמה בינינו לבין ערבים, כי הם היו בטוחים עם הסיוע שלהם, לא סתם הם סמכו על ערבים, אלא עם הסיוע שלהם, הם חשבו לעשות שמות בארץ. היו להם שני תוכניות נוראות, תוכנית אחת לפוצץ את הכור האטומי בדימונה, ותוכנית שנייה לשלוח כאן אנשי קומנדו לפוצץ את תחנות הכוח. ככה להרוס את המדינה. הם היו בטוחים גם שהם יצליחו. במיוחד, אולי זה גם חלק מהנס האלוקי שבהתחלה הערבים פרסמו כל מיני ניצחונות מפוארים. רדיו מוסקבה שידר שירי ניצחון, איך שהרשעים קיבלו את עונשם, איך שהצבא המצרי מטייל בחוצות תל אביב, ועד שהתברר האמת האמיתית. זה היה חשוב מאוד הנושא הזה. המלחמה הייתה חשובה עד מאוד, לא רק בגלל הניסים, וזה מה שגם כן מאוד מאוד חשוב. כתוב, בהכנה למתן תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל, מה אתם ראיתם את אשר עשיתי למצרים? לא פרעתי להם רק בגללכם. אני זוכר את המילים האלה, אתם ראיתם, שמעתי אותם בהלוויה של אחד מגדולי מיר שנפטר בגיל יחסית לא מבוגר, לא צעיר אבל לא מבוגר, היה קבוצה של תלמידי ישיבת מיר בשנגחאי שנפטרו בבת אחת בערך, תקופה לא מבוגרים מדי. ההלוויה יצאה מישיבת פונוביץ', רב חסקל ודאי משנה במקום להספיד הוא עמד ופתח. אתם ראיתם, אתם הייתם בשנגחאי, ראיתם את הניסים, חובה עליכם היה להיות יותר גדולים מכולם, הם היו גדולי תורה, צדיקים. אבל הוא רדה אמר שזו דרישה עוד יותר גדולה. כמו שאומר החופץ חיים, אדם שנעשה לו נס חייב כל ימיו להיות מחויב יותר. הרי כל היסוד של עבודת השם שלנו זה בגלל הכרת הטוב. חובת האבות אומר, ככל שאדם מקבל חסד אלוקי יותר, החובה שלו יותר גדולה. ולכן, כאן, אנחנו, אתם ראיתם, נכון שהדור הצעיר לא יודע, נולד אחרי כן, אבל אסור לנו לשכוח, אתם ראיתם את אשר עשיתי למצרים, אנחנו ראים את הניסים הגדולים, וזה אני רוצה כאן, ראשית כל את הנס הזה אני רוצה לחזור, ולחזור ולחזור ולחזור, שלא ידעו הניסים האלה, הייתה תוכנית לפוצץ את הכור האטומי עם 30 מפציצים, מסוריה לצאת. אבל הקדוש ברוך הוא ריחם עלינו, וכמו שהתפללנו שנים, או שנה, 3 שעות, יכול להיות שזה נאמר על המצב הזה, 3 שעות הראשונות של המלחמה, שאז חוסלו מרבית מטוסי האויב, שזה יחיה את הקף. המפקד חיל האוויר גם כתב ספר, לך שמיים ולך הארץ, ששולט בשמיים היום, במלחמות המודרניות, אז בדרך הטבע, הקדוש ברוך הוא לצידו מכבד את הדברים ככה שהוא יהיה שינצח. זה היה שינה את התוכנית של הרוסים. 30 מטוסי הפצצה היו צריכים להפציץ את הכור האטומי. הוא מספר שכבר היה לו מפה והכל זה השתנה ברגע האחרון. היה עוד דבר. הם הכינו קומנדו לפוצץ את תחנות הכוח. ראש הקומנדו, כך הוא סיפר שהוא היה ראש הקומנדו, יהודי שעלה מרוסיה, אומר, הוא היה אז בצבא, הוא היה מפקד. אבל כבר שהיהודי הוא שיבש להם את התוכנית וביטל את התוכנית הזאת. זאת אומרת, שני דברים נוראים רצו הרוסים לעשות לנו. כמו שהזכרתי, שהרמז הוא נמצא בפרשת בראשית. הרמז ברור שכתוב שם. כתוב כך, גבורה חלוקים מרחפת על פני המים, אומר החידה מרחפת את הפשין כפת. וכתוב, רוח אלוקים זה ראש המלך המשיח. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בתקופה של מלך המשיח, וכמו שכתוב בזוהר, ששתי חורבנות ולא 3, לכן ניצלנו בניסים הגדולים הללו. וראיה לדבר, כתוב שם, כתוב שם, בחושך על פני תהום, אומרים חז"ל, מה זה על פני תהום? זוהי מלכות הרשעה. שאין לה חקר כמעט האום. למי קוראים היום רשע? לרוסיה, רשע, כפשוטו. ותהום, זה גימטריה אתון, ישמעאל. אז זהו חיבור של שני הדברים ביחד, רוסיה וישמעאל היו, ובתשכ"ח,
היה הזמן שהקדוש ברוך הוא הכין אותנו בתשכ"ז לקראת תשכ"ב, וזה פנטסטי, זאת אומרת, ולכן זכינו לניסים הגדולים האלה. הכל מדברים לכאורה על ניסים גשמיים, ניצלנו, תודה לקדוש ברוך הוא, חייבים לך כל הזמן, כמו שהזכרתי, אתם ראיתם, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם חייבים לקבל עליכם את התורה, כי ראיתם מה שעשיתי במצרים, כמו שפרץ קדם ישתן טבע, אמר שזה תביעה מהקדוש ברוך הוא לתלמידי ישיבת מיר שניצלו בשלחי, לנו אנשי ארץ ישראל שהיינו כאן, הדור הצעיר, כבר חלפו הרבה שנים מאז, הדור הצעיר נולד אחר כך, אבל צריך לזכור, יש חובה להגיד על נס, אם אדם בא למקום שעשה נס לאבותיו, הוא צריך להגיד שעשה נס לאבותיי. עם ישראל חייב להגיד נס על הברכה הזאת, כי אנשי ארץ ישראל זה נקרא כל עם ישראל. אז אני לא יודע לגבי ברכות, אבל לגבי חיוב הכרת הטוב, להרגיש חובה לקדוש ברוך הוא להחזיר תודה לקדוש ברוך הוא על מה שקרה כאן, על הנס שקרה לעם ישראל, כי זה אין ספק שזה שעם ישראל נקרא. כי הגמרא אומרת במסכת אוריות, שלגבי, כתוב שם, יש דין, שאם סנהדרין טעו ורוב הקהל עשה בעקבות הטעות שלהם, אז יש חובה מיוחד. אומרת הגמרא, איך מודדים מה זה רוב ישראל? מנחל מצרים עד לבוא חמת. זאת אומרת, כמו שהזוהר אומר על הפסוק, הוא מדייק את הפסוק, מה שדוד המלך אמר, ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. אומר הזוהר הקדוש, ולא יקרי, גוי אחד אלא בגבה. מתי אנחנו נקראים עם? בתוך ארץ ישראל. אז אנחנו נקראים עם. אם אנחנו לא בתוך ארץ ישראל, זה יחידים, מפוזרים בעולם. אז הניסים הגדולים היו, וזה לכאורה מחייב אותנו באופן מיוחד, אבל מה שאני רוצה בעיקר לדבר זה על הנושא הרוחני שזה הביא. זה יותר חשוב לי. מההצלה הגשמית זה דבר גדול מאוד, ודאי. אם אין חיים, כמו ש... אז אין רוחני, כמו שאמרה אסתר למרדכי, תצומו בפסח. אמר, מה זה? פסח לצום? אמרה, אם אין עם ישראל, אז נשמור את הפסח. קודם כל צריך להיות, שיהיה כאן חיים. אם אין חיים, אין אפשר לקיים את המצוות. אבל אני בכל זאת חושב שעיקר הנקודה היא ההתעוררות הרוחנית. זה מה שאני חשוב. בשלוש מקומות הייתה התעוררות, והשלבים, בכל מקום היה לזה חלק. החלק הראשון זה ארץ ישראל. בארץ ישראל, רשת כל ראש הממשלה, הזכיר שם שמיים ברמז, אמר בעזרת צור ישראל, בפקודת היום של אלוף פקוד הדרום, וזה העיקר המלחמה הייתה במצרים, שזה היה האויב הכי קשה, שכתוב, עלו והצליחו ויהיה השם עמכם, בא אליו קצין החינוך מצה"ל וצעק, מה אתה מכניס כמו של הקדוש ברוך הוא? אמר לו, אני המפקד, לא שואל אותך, זה יישאר. אחר כך שאלו את החיילים, מה זכרתם מפקודת היום? לא זכו כלום, רק את זה, ויהיה השם עמכם. רק את זה הם זכו. זה היה שינוי עצום, ואתם שומעים, המפקד החליט להכניס שמו של הקדוש ברוך הוא, וקצין החינוך התקוטט איתו על זה, ממש התווכחו ביניהם על זה. הוא אמר, אני המפקד, אני משאיר את זה שם. זה התחלה. ואני רוצה כאן להראות לכם כמה דברים חשובים, שזה מה שעיקר. עיקר הנקודה, השינוי הרוחני, זה מה שחשוב לי יותר מכל. כמובן, הניסים, יש ספרים שלמים על הניסים, איך שקראו. אני לא אקרא לכם את הספרים האלה, כעת. זה גם כן, יש קצת... איפה קיימה? מה? איפה קיימה? מלחמת שש ימים אנחנו מדברים. על הניסים שהיו, יש כל מיני ספרים. גם בספר טוב, פלאי ניסי מלחמת שש הימים, של אחד מאגודת ישראל כתב את הספר הזה. גם יש את זה בתוך הספר של הרב רבינוביץ', שהוא העתיק ממנו הרבה קטעים ממנו, מנחמיה ועד ימינו. אני מדבר שם על ניסים, אבל אני מדבר כעת לא על הניסים הצבאיים, כמו שידוע, שזה היה דברים נפלאים, עד כדי כך שבווסט פוינט, הבית ספר לחיילים של אמריקה, לצבא, לא לומדים את מלחמת ששת הימים. אי אפשר ללמוד ממש. אומרים שזה נס, מנס לא לומדים. איך קוראים את הספר הזה של האמריקנים? מה?
לא, שלנו, החרדים, יש בשני מקומות יש את הניסים. אם אתה רוצה לקרוא את הניסים של המלחמה, אתה יכול לקרוא את זה בספר מנחם יד ימינו של הרב רבינוביץ', ותיק מהספר פלאי מלחמת שיש להם. כן, אבל בצבא של ארצות הברית יש להם ספר שכל המלחמות של העולם... אני לא יודע, זה אני לא מכיר. פשוט, טוב, אני לא יודע, אני יודע רק שאכן... הרב אומר את זה. כן, על המלחמות אני כעת לא אדבר, אולי פעם אחרת אם השם ייתן לי שכל להבין איפה להראות את הנס שבמלחמה. אני לא רוצה להראות רק את ההצלחות שלהם, אני רוצה כאן לדבר שההצלחה הכי גדולה זה השינוי אצלנו. שינוי רוחני. אמנם, יש נסיגה, זה לא פשוט. וכיוון שהיה הצלחה גדולה גשמית, וישמן ישורון ויבט, בישראל זה היה רק ברגע כמעט. אבל בכל זאת, זה היה חריש שאחר כך אפשר היה לזרוע רע. מלחמת יום כיפור זה היה כבר זריעה. מלחמת ששת הימים הייתה חריש, חרישה. אחרי זה היה נסיגה, כי היה הגיעה טיפשות כזאת, ישראל בטח בצהל. בטח? בטח בצהל היה סיסמה רחמנא ליצלן של ספירה. כל כך, למה אני זוכר שדיברו, אנחנו אימפריה, אנחנו יכולים להילחם נגד אירופה אפילו. דיברו שטויות קצת. לא קצת, הרבה. אז זה לא, אני לכן עם הניסים של המלחמה אני קצת מנסה להתחמק כרגע מזה. אני רוצה, בעיקר הנס הכי גדול זה התשובה שלנו. וזה מה שאכפת לי יותר מכל. כמו שהגאון וילנה אמר, בפדויי השם ישובון. מה זה ישובון? שני מובנים. ישובו הביתה וישוב אל הקדוש ברוך הוא. זה, אני עכשיו רוצה לדבר על הישוב אל הקדוש ברוך הוא. ישובון. מה, לחזור? לחזור. לחזור לארץ ולחזור לקדוש ברוך הוא. למה נון בסוף? ישובון. זה ככה המילה, זה בתנ"ך ככה כתוב. אתה יודע שם ישובון. בואו לציון ברינה. ישובון. אז אני רוצה, על זה אני רוצה לדבר. על כי זה הכי חשוב, שנחזור בתשובה. כי שאלו אותי מה, אני כל כך מדבר הרבה על המשיח. מה זה כל כך חשוב? אמרתם, ראשית כל החפץ חיים גם כי דיבר כל הזמן על המשיח. ואף אחד מדבר על המשיח. חפץ חיים דיבר כל הזמן על המשיח. והעיקר הוא ככה, למה? כי כשאדם מדבר על המשיח, הוא יודע איך היה אומר הסטייפלר, כשהם באים אליו, הוא אומר, תחזרו מהר בתשובה כי הרכבת כבר נמצאת בתחנה. אם לא תלו על הרכבת, היא תיסע בלעדכם. כשיבוא המשיח לעשות תשובה, זה כבר תשובה אחרת לגמרי. היום, כשיש את כל הקשיים, את כל המפריעים, זה הזמן לעשות תשובה. אחר כך כתוב ימים אשר הם בהם חפץ, הם בהם זכרו, זה כבר עולם אחר. אז מה זה התשובה של המשיח? זה תשובה קטנה יותר. כשאתה רואה ניסים כל הזמן, זה כבר לא... זה לא חוכמה להיות מאמין. כשאתה רואה את האלוקים בעיניים, אז זה לא חוכמה להיות מאמין. מאמין כשהקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו. היום שיש הסתרת פנים, זה העיקר בגדול של האדם. אז אני רוצה להתחיל לראות, להזכיר מהם השינויים. להתחיל לדבר על השינויים. שני שינויים חשובים מאוד שאני רוצה לדבר. ראשית כל, בקיבוץ החילוני, שזה היה הסמל של הכפירה, הסמל שהם היו סוציאליסטים, הושפעו מהאווירה של רוסיה הכפרנית, הסטליניסטית. היה שם אווירה מאוד, אפילו היה קיבוץ ששרפו ספר תורה גם כן. לפני 75 שנה בערך, מה שהיה. היה חמור מאוד. זוכר את המלחמות בכיכר השבת, למה קוראים לזה כיכר השבת, שם היה מלחמות על השבת. הקיבוצניקים היו באים במקלון להילחם שם נגד ההפגנות של חללי השבת. והנה, יש לפניי שיר מעיתון של השבוע בקיבוץ, זה מהקיבוצניקים הכי חילונים. יש להם שיר? יש שיר. אני אשיר את השיר. השם שם השיר זה 679 שליחים על ההרוגים שהיו נהרגו במלחמה. מיד נהרגו 679 חיילים. וזה השם השיר, 679. מה כתוב שם בשיר? 679 שליחים, ריבונו של עולם אליך. אל ממלכת מלך מלכי המלכים שילחנו מארץ קודשך. כי עזבונו הכל, יחידים עריבים, מול הצר הקם עלינו נותרנו. על כן 679 שגרירים, אל מחוז גן עדן שיגרנו.
כי נחזבנו מכל גינוני דיפלומטיה. והוברר ללא ספק בינתיים כי לעם ישראל נשארה אוריינטציה על טובים בבניו ועל רחמי שמיים. הם יבואו אליך, ירועים, קרועים, נשתדל בעדינו לפני כס התפארת, ובשמינו יגישו לך כתב האמנה לאחרות על גופם עופרת. 679 שליחים, ריבונו של עולם, אליך. השיר בקיבוץ חילוני. חילוני? איך אפשר להיות חילוני עם שיר כזה? זהו, לא, זה מה שעשתה המלחמה, זה מה שאני מדבר, זה עיקר הנקודה אצלי. עיקר הנקודה זה לא הניסים, הניסים זה דבר גדול, זה מחייב אותנו מאוד, אבל הנס הכי גדול זה אצלי זה. יותר גדול מהנס שלי שהוא בירושלים, בעיניי הנס הזה. אפילו בכנסת, פעם ראשונה התחילו, טוב, הוא היה תימני, אמר, זה פשיטה, מי שלא מאמין בניסים לא יכול שלא להודות שמלחמת ששת הימים הייתה נס גדול. יש ישראל ישעיהו מהמערך שר הדואר, טוב, היה תימני, זה לא רע, הוא לא אשכנזי, אבל אני אקריא לך גם שאצל אשכנזים זה השפיע. הכנסת עשתה ישיבה מיוחדת, חגיגית, אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הישועה הגדולה. זה התחיל כך. קדיש לוז אשכנזי, יושב ראש הכנסת, פתח את הכנסת, מן עמי יצהר קראתי כה, ענני במרחב כה, כל גויים סורוני בשם השם כמילם, דחודי חני ליפול והשם עזרני, ארזי וזמרת כה, ואידי שואלו עמוד כאחי וספר מעשה כה. ככה פתחו את הפעם ראשונה בהיסטוריה. זה לא, לבנותינו, זה לא כמו הקונגרס באמריקה, שכל כנס פותחים עם תפילה, אם פעם זה כומר, פעם זה רב. פה פותחים איזה נאום פוליטי, אבל את הכנס, אחרי המלחמה, פתחו במילים האלה. חל שינוי, זה מה שאני רוצה לומר. אפילו הרמטכ"ל שלח אז, היה יצחק רבין, ביקשו ממנו לבוא לעצר את ההודיה של הרבנות, הוא לא בא, אבל הוא שלח טלגרמה. בטלגרמה הוא כתב, ניסה את הדבר, הוא כתב, מעט השם הייתה הזאת נפלת בינינו. אז זהו מה שחשוב לי מאוד מאוד להבין את זה. תכף אני אסביר גם למה חשוב שנזכיר את הדברים האלה. זה בארץ ישראל. רק מה? אמרתי, בארץ ישראל היה ניצוחים שוק חדש. היה מלחמת יום כיפור. מלחמת יום כיפור התחילו הישיבות של בעלי תשובה ישראלים לקום. בלי סוף. ברוך השם. יש חזרה בתשובה גדולה, עיקר הנקודה הייתה, אני אומר שמלחמת ששת הימים הייתה החרישה, רק חרשו את הקרקע, הכינו את הקרקע, זה עוד לא היה מספיק, כי ההצלחות סינוורו אותנו, נהיו עשירים פה אנשים, באו ערבים, זה כוח עבודה זול, ואנחנו ניצלנו את זה טוב, והרבה אנשים נהיו עשירים וכסף, השטויות של העולם הזה בלבלו את המוח. ויום כיפור וזה עשה כבר. אתה קצת תחזיר אותנו הביתה לשכל, לישר איתו. אבל אני רוצה גם להזכיר את אמריקה. זה המגל השני, אמריקה. אתן דוגמה מה שיהודי אמריקאי חילוני כותב לעורך העיתון ידיעות אחרונות. זה 100 בשנים ויותר. שיהודים החלו בורחים מיהדותם. באמת ארתור רופין כתב בתפשין. עם ישראל נמצא בסכנה נוראה של אבדון, לא מבחוץ, הוא לא ידע שהכדור לא ריתן לנו את העונש כל כך חזק עם השואה. הוא כתב, כולם בורחים מהיהדות. ומאה שאני, תשמעו כאן מה שהוא כותב, העורך של ידיעות אחרונות. מה? בארצות הברית. לא, הוא כתב, תכף אני אצטט מה, איפה זה השפיע גם בארצות הברית. הוא מדבר קודם כל על השפעה באופן כללי. זה 100 בשנים ויותר שיהודים החלו בורחים מיהדותם. תחילה התבטא הדבר במה שאנו קוראים תמיעה, וכוונתנו לתמיעה מדעת. יהודים לא היו עוד מעוניינים בשמירה על קשריהם המיוחדים איתנו. גם אם לא פנו באורח רשמי עורף, אליהם אבל התעשו כל מיני אינטרנציונליזמים, קוסמופוליטיזם, שסימנו בריחה מן העם בהסוואה.
ואחר כך הוחמר התהליך ובאו אמרות דת. בגטו ורשה היה 3,000 קתולים יהודים. 3,000 קתולים יהודים. שהייתי מירודת לנצמות. אמרות דת, שאיבו צורה יותר ברורה של בריחה. ולבסוף הפכה הבריחה לכלל. ומעניין, שתי דברים החזירו אותנו בתשובה. השואה ומלחמת ששת הימים ההצלחות. מעניין. הבריחה מהיהדות החלה באחרונה לבוא לידי ביטוי אפילו כאן, בארץ הזאת, כן, בארץ מולדת היסטורית ובריחה. יהודים שבאו הנה, לא כולם רצו להישאר יהודים מפורשים, אפילו על אדמתם שלהם. מאות, והם יהודים של כל השנה, עושים כל עבודה בארץ, שלחו את בניהם לבתי הספר הזרים, והיו אף לא מעטים שלחו הלאה, ומסרום באורך ישיר למיסיונים על כל המשתמע מזה. והקצב של ההשתמטות מדעת הפך להיות מהיר יותר מבפולין וליטא רוסיה. שפעם. ועכשיו גויים מלאים החלו להתפעל מאיתנו, גרמנים, צרפתים, אנגלים, אמריקנים, והדבר מצית את דמיונם של היהודים המסתגעים אפילו. שהרי אם גויים ככה, בוודאי יש בנו משהו. הוא מכריז שינוול, יהודי אנוכי, מאייר, המשמש כשר בצרפת, עברי אנוכי, ומנדס פרנס, הוא ישראל גלוי אנוכי, והבורחים לישראל עצים, הם על אלפיהם לרבותיהם. במכתב זה אני רציתי לציין, במכתב שקיבלתי זה עתה מקרוב משפחתי מאמריקה, קורא אנוכי. שלושה דורות אני פה, ויהדותינו לא הליבה אותנו, מאחר שלא היה לנו מה לעשות בה. למיתו של דבר, היא רק הפריע אותנו. ולצייע לאחינו האומללים קצת נמאס לנו, והנה, באתם אתם במדינתכם המחודשת, שתלתם לב חדש בתוכנו. עד כדי כך שמרגישים אנחנו כי רק התעלינו על ידי היהדות שלנו. וכאשר אנחנו רואים באיזה כבוד הנוצרים החלו להסתכל בנו, הבינוני שאתם גם אותנו רומנתם. תודה לכם על כך. אכן שיעור מאלף למעלה. וזה באמריקה. אני לימדתי מישיבת איטרי. זה היה ממש סמוך למלחמה. המלחמה הייתה בתשכ"ז, ואני הייתי משגיח בישיבת איטרי מתשכ"ח, כבר מתחילת תשכ"ח. כמו שאומר החידה, שזה זמן של משיח, תשכ"ח. באו לארץ המון בחורים מאמריקה לראות את הניסים. וכדי לראות את הניסים, אז הם החליטו להישאר פה ללמוד שנה. זה עשה את המהפכה באמריקה. הבחורים האלה, בחורים בתים דתיים, אבל מי שמכיר את אמריקה, איך קרא לזה רב אורבר? רב אורבר קרא לזה אמריקה, אמפטי ניישן. אמריקה הוא חלק כזה לשתיים, אמריקה, כך הוא קרא לזה. שם היה שמון. היהדות שם הייתה מאוד רחוקה ממה שצריך להיות, מאוד מאוד רחוקה. והנה, הם באו לארץ, קרם ביבנה והיה עוד לפנינו, אבל אחר כך גם היא התפתחה, ואנחנו הבאנו בחורים, זאת אומרת, הראש השיבה שלנו, הרב אלפן, זה זכרנו לברכה, הביא בחורים מאמריקה והתחילו לבוא לארץ הרבה בחורים חדשים, חלשים מאוד, יהדותם, התחזקו מאוד בארץ. היום אני רואה אותם, את הבנים שלהם כבר אברכים, יש להם בנים אברכים שלומדים תורה, זה הכל באותו עניין של המלחמה. הם באו, גם השבוע, תלמידים מאז, מלפני 46 שנה, באו לבקר אצלנו, בחנות שלי, נכנסו לבקר אותנו. וזה שינינו את העולם, המלחמה. אבל זה עדיין לא המהפכה. כאשר היה ייאוש מוחלט בעם ישראל, החיה הקדוש ברוך הוא עצמות יבשות. יחזקאל פרק ל"ו, יש חזון העצמות היבשות. יחזקאל מספר שם שהקדוש ברוך הוא אמר לו שתחיה את העצמות היבשות כי העם, זו שאלה שם בגמרא אם זה היה חזון נבואי בלבד, יש מחלוקת בגמרא אם זה היה חזון נבואי בלבד או שזה היה משהו ריאלי, אבל לכל פנים, חזון העצמות היבשות חזר לעינינו במלחמת ששת הימים. יהודי רוסיה היו אדישים ליהדותם בכלל, בקושי זכרו שהם יהודים. לא עניין אותם היהדות שלהם, זה הפריע להם, זה רק סבלו מזה. היהדות שלהם הייתה מתה, היה תחיית המתים. לא בחינם אנחנו מתפללים כל יום שלוש פעמים, ברוך אתה השם מחיי המתים. מחיי המתים, לא רק מחיי המתים, מחיי המתים.
למה? אומר ראשית חוכמה. מבחינה רוחנית יש לפעמים מצב שאדם נקרא מת, רשעים בחיי וקויים מתים. יהודי רוסיה לא היו רשעים כי היו תינוקות שנשבו, אבל מבחינת יהדותם לא היו מתים. המלחמה יחיה אותם. למה? הם סיפרו לי, בהתחלה היה להם מתח. קודם היו נגד ישראל גם כן, הכל, כל הסיסמאות שישראל הם שודדים, רוצחים, אכזרים מול הערבים. מה? מתח. סליחה. טייט. היה להם מתח, מדוע? פתאום הם שומעים, פתאום נפתח להם העיניים שהיהודים בסכנת סופית. כי הרדיו מוסקבה דיבר על הניצחון של הערבים שכבשו את תל אביב ואת הכל. היה שירי ניצחון, ממש, הוא אמר לי ששירי ניצחון ברדיו של מוסקבה, שמצפו אותנו. ופתאום, הרדיו משנה את הכל. הוא צועק על ישראל, הם גנגסטרים, רשעים, המעבר האחד הזה, אתה מבין, זה שוק, שוק פסיכולוגי גדול מאוד. אתה שומע על מישהו שהוא אבוד, אגוד, אבוד, ופתאום הוא מנצח. זה נתן להם שוק נורא. פתאום החליטו, ניצחנו את רוסיה. זאת אומרת, ישראל הקטנה ניצחה את רוסיה. זה עשה להם פתאום זעזוע, ומאז התחילו להתעניין ביהדותם. לא כולם חזרו בתשובה. אבל יש כאן מיליון, יותר ממיליון רוסים שבאו לארץ. יש ביניהם יותר ממיליון יהודים, יש גם גויים שבאו בגלל זה. כמו שיצאו ממצרים, יצאו עם ערב רב גם. זה, לא, אני לא נבלתי. עלו עם ערב רב. וכשבא ישראל, לארץ ישראל באו איתם נשים גויות. אז לא נבלתי מזה. ככה זה, ככה זה היסטוריה שאנחנו באים, אז צריכים, צריך אחר כך הקדוש ברוך הוא לנפות את ה... כך היה ביציאת מצרים, כך היה גם כשעזרא חזר, וככה שאנחנו באנו כאן, גם ככה זה. והקדוש ברוך הוא דואג, הרבה רוסים חוזרים כל הזמן, עוזבים את הארץ הרוסים. הולכים קדימה לקנדה, הולכים לאמריקה, לגרמניה, הרבה גויים יורדים כל הזמן. הקדוש ברוך הוא מנפה את ארץ ישראל. מאתיופיה? אה? אתיופיה, אני לא יודע מה יהיה שם עכשיו, אבל בינתיים... אני צריך את הנקודה הזאת בעיקר. זה מה שאכפת לי. התחיית האמיתים של יהודי רוסיה, וגם ההתעוררות של יהודי אמריקה, והשינוי של פוחד, שאפשר להזכיר שם שמיים. כשאני הייתי עם אמי זכרונה לברכה בבית חולים לפני כמה שנים, זה היה בערך 40 שנה. הרופא אחד אמר לשני, אם ירצה השם, משהו כזה. אמר, וואי, אתה מדבר כמו בגין. זה היה חידוש שמישהו אומר בעזרת השם. זה לא כמו האנגלים שבאמריקה קוראים להם Thank God כל רגע. לא ידעו להגיד את זה. אבל זה שינה. וזה מה שחשוב יותר מכל. המהפך הרוחני. הניסים הגשמיים זה דבר גדול מאוד. ודאי חייבים כל הזמן. אבל מה שאני חשוב יותר זה המהפך הרוחני. הראיתי לכם, בשלוש נקודות היו המהפכים. המהפך בארץ היה רק חרישה, ארצות הברית זה הביא איתם, ועכשיו אני אראה שכמה דברים שאני רוצה קצת לצנן את הדברים עליו. אמנם אני קודם עוד רוצה לחזור, כתוב כך. בתהילים כתוב, לולא השם שהיה לנו, יאמר נא ישראל. לולא השם שהיה לנו, וקום עלינו אדם, אז חיים בלעונו. וחרות הפעם בנו, אז המים שטפונו נחלה עבר על נפשנו. אנחנו, כמו שאומר את המזמור הזה, אומר הרבה לחרדים שצריך, אמרו את זה, כדאי להגיד את זה כל יום, להרגיש כתוב, כי יש כל דור דור עומדים עלינו נחלותינו, וקדוש ברוך הוא מצא להם בידם. גם ששת הימים היה ככה. כל מה שמספרים לנו, וזה חמור הסיפור הזה, מספרים שהצהל היה יותר חזק מערבי ולכן ניצחנו. אבל שוכחים שכאן רוסיה הייתה מעורבת, ורוסיה התכוננה לעשות לנו חורבנות גדולים. זה מוחק את כל הטענות האלה, אלה שרצו להקטין את הניסים. לעשות להם מה? להקטין את הניסים. היה שיטה אצל, שיטה קיצונית של להקטין את הניסים. היה אפילו ספר, רחמנא ליצלן, ספר, בעלתי זה ספר כפירה. אחר כתבו את זה חרדים, יראי שמיים והכל, זה לדעתי ספר כפירה.
כי הפרס קדם בשתי לימד אותנו שרק הקדש ברוך הוא עושה, אלא אין סתרה ואין כלום, רק הקדש ברוך הוא עושה כל הדברים. היה שם הספר שיצא על הגאולה ועל התמורה, זה שם הספר, שזה לא גאולה ולא תמורה, לא גורש. שזה עושה מעשה שטן ופה, שצהל מספיק חזק להילחם נגד הערבים, וזה לא ניסים בכלל. אבל מי שמבין קצת בצבא, 6 ימים אפשר להרוס צבא אדיר. ושלוש שעות גימרו את כל חיל האוויר של המצרים. היה נס גדול, את הנס הזה אני גם צריך להזכיר. שכחתי להזכיר את הנס הזה, את הנס הזה אני גם צריך להזכיר. להזכיר? להזכיר, תומן, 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 להזכיר את הנס. למה? כשיצאנו ממצרים היה ענן. היה צריך את הענן. למה? ירו עלינו חיצים. ענן. עמוד ענן. עמוד ענן. אגב, היה מבצע עמוד ענן אחר כך, אבל היה עוד עמוד ענן, שזה לא ידוע. יש עוד עמוד ענן שלא ידוע. שתי עמודי. לא, בששת הימים היה עוד עמוד ענן שלא ידוע. פה. עמוד ענן שלא ידוע, מה היה? ישראל תכננה את המלחמה והערבים ידעו, וחיכו לנו. המטוסים שלהם היו באוויר. אנחנו לא יצאנו, כי המלחמה מתחילה תמיד באור בוקר ראשון. כשהאור הראשון של הבוקר, שאז אתה לא רואים אותך טוב, אתה יכול, אתה רואה מלמעלה למטה ומלמעלה, מלמטה למעלה לא רואים. הם התכוננו לזה, והרעיונים שלהם היו כבר באוויר. קיבלו הודעה ישראל שיש עננים שאי אפשר לעשות כלום. אז לא עשינו מלחמה, מחכים. הערבים החליטו שזה טעות, שהיהודים כנראה החליטו ליום אחר, למחר, כמלחמה. אז המטוסים ירדו למטה לאכול ארוחת בוקר, ואז הודיעו שהעננים הסתלקו. באותו רגע העננים הסתלקו, אז כל המטוסים יצאו לדרך ומצאו אותם על הרצפה וככה גמרו את הכל. של הישראלים. של הרוסים, של הרוסים והמצרים. החליטו שאין מלחמה, אז הם כבר ירדו למטה, זה היה 8. במקום 4 או 3 בבוקר, זה היה ב-8 בבוקר. כי קודם היה עננים, ואז הם היו בטוחים שאין כלום. הקדוש ברוך הוא עשה לנו נס נורא. זה גם כן מהדברים שלא יודעים, וזה המסים שלא יודעים. אבל צריך גם את הנס הזה לספר כל הזמן. אבל אני אמרתי, הנס הכי גדול שלי זה מה שאנחנו חזרנו בתשובה, זה מה שהכי חשוב. זה מה שעיקר. מה חשוב הנס? להכיר את הקדוש ברוך הוא. מה זה נס? זה פשוט להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה הנס הכי גדול, שאנחנו זכינו להתקרב לקדוש ברוך הוא. עם ישראל, שם זה התהליכים של התשובה הגדולים, זה בעקבות של מלחמות. לדעתי זה הפשט, אני חושב שזה הפשט. הגמרא אומרת שמלחמות זה התחלת די גאולה. אז יש לי שני פירושים לזה, למה המלחמה זה התחלת הגאולה, אבל הפירוש הכי פשוט, להחזיר אותנו בתשובה. זה הגאולה הכי גדולה. ישובון, לא רק לשוב לארץ, אלא לשוב לקדוש ברוך הוא, זה העיקר. יחזקאל הנביא אומר שארץ ישראל תהפך להיות גן עדן, משממה לגן עדן. היהודים המפוזרים בפזורה בכל הארצות יחזרו. אבל מה העיקר? שהקדוש ברוך הוא יחליף את לב האבן ללב בשר ויזרוק עלינו מים טהורים. זה הנס הכי גדול בעיניי. לכן אני אומר שהמלחמה חשובה בעיניי מאוד מאוד. מאוד מאוד. זה גם כן, הכבוד של עם ישראל חשוב פה גם מאוד. זה הסיבה. אדם לא רוצה להיות שפל, שפל. ואני חושב שזו סיבה שהחליפו את השם של... אתה מכיר את ספר הכוזרי, ספר חשוב מאוד של האמונה. יודע, מבין. אתה יודע שהשם שלו אמיתי? הטענות שיש לדת המושפלת, ההגנה על הדת המושפלת. אף אחד לא מכיר את השם הזה. של הספר, הגנת של... שהספר זה מגן על הדת המושפלת. אמברס רליגיוס. על הדת המושפלת. למה לא יודעים את השם? אף אחד לא רוצה שם כזה. החלפנו את השם כוזרי, מה זה כוזרי? המלך, הכוזר, מתגייר. אדם לא רוצה להיות מושפל. אני מתפלא קצת על רבי יהודה לוי, למה הוא כתב שם כזה. אתה רואה שאף אחד לא מכיר את השם הזה. לא רוצים להזכיר את השם הזה. אדם לא רוצה להיות הרגשה שאני מושפל.
המלחמה הרימה את כבוד ישראל בעולם. מאז אנחנו בעולם מסתכלים עלינו. אמנם זה גרם הרבה קינה, הרבה שנאה. אנחנו לא יורדים לכותרות כל הזמן, מאשימים אותנו, נלחמים בנו, אבל אנחנו משהו. יש אמירה טובה שאפשר להשתמש איתה כאן בעניין שלנו. יש אמירה אנגלית. אדם לא בועט בכלב מת. אם בועטים בך, סימן שאתה לא כלב מת. אם שונאים אותנו כל כך, נלחמים איתנו כל הזמן, זאת אומרת שזה נותן לנו, גם זה עצמו נותן לנו את הרגשה שאנחנו משהו. מי שלא מבין את זה, זה בעיה, אבל ככה זה עכשיו. אבל למה אני כל זה אומר? צריך לזכור, לזכור, לזכור טוב טוב את העניין הזה. מדוע? אומר לנו הגאון מווילנה, ויכר יוסף את אחיו, והם לא יכרו, שזה כל, כל פעם, הקץ נדחה אם לא מכירים את יוסף, משיר בן יוסף, את הגאולה. זה קרה לחזקיהו מלך יהודה שלא אמר שירה. לא הבין את המשמעות האמיתית של התקופה ההיסטורית, ולכן אני מרגיש שחובה גדולה להזכיר את זה. אם כי יש לי כאן מספר הערות קצת לצמצם, אולי משהו מהעניין, טיפה אני רוצה לצמצם. את הריקודים ליד הכותל. לא כל כך אוהב אותם. לא כל כך אוהב אותם. למרות שצריך לשמוח, להודות עד הסוף. אבל אני אגיד לכם למה, ריקודים ליד הכותל זה איזושהי בעיה קצת. ברוך אתה אבינו, אלוהינו, אנחנו יכולים שעה כל מיני. אני נתתי על זה משל. אדם שאבא שלו נפל בשבי, מנסה להציל את אבא שלו כל הזמן, ולא הצליח. אבא שלו נפטר בשבי, והוא עושה כל מיני מאמצים להוציא את הקבר אותו, לקבור אותו בקבר ישראל, עד שבסוף בסוף הצליח. יש לו סיפוק שהוא הצליח, אבל לא רק את. יש לנו את הכותל. אבל איפה בית המדש? אם עוקדים ליד הכותל, שכחנו שבית המדש חרב. מצד השני, יש בית המדש חרב. כמו שאדם לא יכול לרקוד ליד עצמות של אבא שלו, אמנם יש לו סיפוק, ואפילו אולי שמחה בלב, שהוא הצליח, אבל לרקוד הוא לא ירקוד שם. הריקוד הזה קצת מפריע לי. זאת אומרת, אנחנו שוכחים שבית המדש לא בונים. זה הרגשה פרטית. רק שיש פה ראש חודש, בחגים, הם כל שבת יש שם בישיבת הכותל, יורדת כל פעם עם ריקוד. אין בראש חודש, אני יודע שיש. מצד אחד זה דבר גדול, צריך לדעת לקדוש ברוך הוא, אני לא ממעט בזה. אבל אני כאן אומר שקצת לצנן טיפה את העניין הזה. מה עם בית המקדש? כמו המשל הזה, אמרתי לך, מי שהציל את העצמות של אבא שלו, אם היה מציל את אבא שלו שלם וחי, אז יש הרוקט. אבל אם הוא רק מציל את העצמות, היום, כל מה שבית המקדש לרב זה עצמות, זה לא בית המקדש. ולכן גם אנחנו מתפללים בתשעה באב, יש שאלה גדולה, איך אפשר להגיד בתפילה של תשעה באב יש לנו בעיה אמיתית. תביא סידור, יש לך סידור. תראה את זה, אני אראה לך את זה. בעיה אמיתית, לא, אני לא מתחבק מהבעיה. אבל אני אסביר אותה. תביא רגע סידור. בינתיים נדבר כאן על הנקודה הזאת. תפתח מנחה. תראה את התפילה של מנחה של תשעה באב. ותקרא אותה, תראה שזה בעיה. אז היו כאלה ששינו את הנוסח. שינו את המילים. היה כאלה שלא רצו להגיד שלא אומרים את זה יותר. היה כאלה ששינו את הנוסח. הוסיפו מילה. תראה את התפילה, סתם שיש פה בעיה, באמת, בעיה אמיתית, זה לא סתם. אבל צריכים להבין אותה,
את הנושא כמו שצריך, אני אסביר אותו. תקרא את ה... מה שהם אומרים, תשעה באב במנחה, תקרא. תקרא בכל. תקרא. לכם השם אלוקינו את האבלי ציון ואת האבלי ירושלים ואת העיר האבלה אבילה אבילה היא החרבה החרבה, ירושלים היא חרבה, ירושלים יותר גדולה מה שהייתה אף פעם בהיסטוריה חרבה והביזויה והשוממה השוממה? תראה איזה שכונות יפות יש כאן תראה, תפתח את החלון ותסתכל לחוצה, תראה כמה זה יפה בירושלים לא, אז מה? אז יש מי שתיקן, שינה, אמר שהייתה, הוסיף מילה, שהייתה. שוממה מה? זה איזה מכוער? לא, שוממה זה דזר. מדבר? מדבר. אז היה מישהו שהוסיף מילה, שהייתה. רבי דוד הלוי מתל אביב אמר שצריכים להוסיף מילה, שהייתה שוממה. אומר, זה לא נכון, זה שקר. אף פעם הייתה ירושלים כבר בנויה כמו היום. יותר גדולה מפריז. מה זאת אומרת? זה שוממה? שוממה מרוחניות. לא, אז לכן, זה מה שאני אומר. הנוסח, העיר אבלה, חרבה, בזויה, שוממה, אבלה מבלי בניה, חרבה מבנותיה, בזויה מקודה, שוממה מן יושב. איך אפשר להגיד את זה ככה? לכן יש שהציעו לומר, העיר שהייתה אבלה, אבל גדולי ישראל שלנו לא משנים. למה? אחת הסיבות שכל דבר שנחשב ברוח, לשנות נוסח של תפילה צריך רוח הקודש, כי כל הנוסח, כל המילים של השולחן, של התפילות הם ברוח הקודש, אז סתם לא משנים מילים, אי אפשר לשנות סתם. אבל יש דבר אחר, בית המקדש שלנו. מה? אין בית המקדש. עיקר ירושלים אנחנו אומרים, ואביאנו לציון נלכה ברינה, ירושלים בית מקדשך בשמחת עולם. ירושלים זה בית המקדש גם כן. אם זה אין בית המקדש, אז זה חסר בירושלים. לכן אנחנו אומרים, עדיין זה ככה, כי בהר הבית מסתובב הווקף, ולא אנחנו. אין בית המקדש שם, רק הווקף מסתובב שם. הערבים באים שם רחמנא ליצלן להתפלל שם. זהו. ירושלים כל זמן השאלה, מה עושים? צריך להרגיש את זה, ואני מרגיש שאני חייב מאוד לומר את הדברים הללו כל הזמן. שני דברים אני רוצה בכל זאת ללמוד משהו שכדאי שנשים לב למלחמת ששת הימים. שני דברים היה, כדי שנבין טוב, אולי זה במידת מה זה יבליט לנו את הנושא של ההבדל בין מלחמת יום כיפור ומלחמת יום כיפור יביסים יותר גדולים. ישראל באמת הייתה במפלה. לא כמו שאז הרדיו של הערבים תיאר את המציאות. המציאות הייתה כזאת. השר הביטחון של אז בא אל ראש הממשלה ואמר, הבית השלישי נפל, הכל אבוד. כך הוא אמר. ייאוש. ממפלה לניצחון גדול כמו שהיה, שבאנו, היינו על יד קהיר ועל יד דמשק. לא היינו ליד תל אביב, את ירושלים. אנחנו היינו ליד דמשק וקהיר. לא היה מה שיצר אותנו אם היינו רוצים להגיע לשם. אבל הרגשה הייתה רעה. היה חשוב מאוד להרגיש רע, כדי שהגאווה שלנו תשבר. אבל יש גם אולי הסיבות קצת אובייקטיביות להסביר למה זה היה ככה. שני דברים היה. מלחמת ששת הימים היה אחדות, הייתה ממשלת אחדות, אבל זה היה לפני בחירות, אז ראש הממשלה לא הסכימה לעשות ממשלת אחדות, היא רצה לבד להיות בממשלה, לא רצו להכניס את האופוזיציה. מלחמת ששת הימים לא היה אופוזיציה, הכניסו את כולם לממשלה כמעט. אין אופוזיציה, כולם ביחד. וזה נתן את הכוח המוכני גם כן, לא רק מורלי. זה עשה, מבחינה מורלית זה היה דבר גדול. אבל לא רק העניין המורלי שבדבר, אלא בשמיים אנחנו יודעים, חבור עצמים אפרים אנחנו, כשיהודים מחוברים אז הקדוש ברוך הוא אומר, אפילו אם יש רשעים, אני בטוח שזה ישפיע לטובה. אנחנו. ויום כיפור לא היה ככה. דבר שני,
הזכירו שם שמיים. במלחמת יום כיפור רק שניים הזכירו שם שמיים. מפקד חיל הים, היה לו הצלחות הבולטות, היה דווקא בחיל הים. הוא הזכיר שם שמיים, המפקד של חיל הים, אבל ראש הממשלה לא רצה להזכיר שם שמיים בשום אופן. והדבר השני היה, גם כן אמרו לי שכשעברו את התעלה, בתוך מצרים, שרון אמר להם לשיר ישראל בית ארבע שם. היה תיקון למה שאמרו ישראל בית ארבע צה"ל, חכמה לצה"ל. אז בזה, בשביל זה הצליחו לעבור את התעלה, להיכנס לתוך מצרים. אז שני הדברים הללו צריך לזכור. מזכירים שם שמיים זה חשוב מאוד, אז הניסים נהיים בצורה בהירה יותר, גלויה יותר. ולא כמו שהיה בששת הימים במלחמת יום כיפור, שהיה בהתחלה ממש מפלה נוראה, ממש נוראה, הכל היה אבוד. הקדוש ברוך הוא עשה את המהפכה אחר כך. אז זה מה שאנחנו למדים. הנס הכי גדול של מלחמת ששת הימים זה החזרה בתשובה, ואיך זוכים לזה? עם אחדות עם ישראל וחיזוק האמונה, זה עיקר. והחובות שמסתעפים, נזכור את הניסים, נזכור את החסדים, זה דבר גדול מאוד, זה חשוב, אבל עוד יותר חשוב לנצל את הפתיחות הזאת, לקרב את היהודים לקדוש ברוך הוא, זה החזרה בתשובה, זה הדבר שאני מרגיש שצריכים יותר יותר לעשות. היה קצת מצידנו, אני גם כן הלכתי, היה יהודי שלקח אותנו לכפרים, אחרי המלחמה, לקח אברכים לכפרים, שידברו עם הציבור, יותר לחזק אותם ביהדותם. אבל אני הייתי פעם אחת איתה עם הקבוצה הזאת שיצאה, אבל זה לא החזיק הרבה זמן מעמד. ראשית כל, הציבור עצמו נהיה שיקור מהניצחון. בהתחלה היה התעוררות, התרגשות, אחר כך נהיה שיקור מהניצחון. אמרתי לכם שהסיסמות, הסיסמה הכפרנית שישראל תרבצה על כמה נמצא באז לעולם, זה היה שיקור. אבל מצד שני גם אנחנו קצת, היה קשה, אז התרשמנו פה. וזה חבל. טוב, עכשיו גם כן יש ברוך השם קבוצות שמחזירות בתשובה כל הזמן. חלק זה מאז, באמריקה אמרת לכם, זה פעל טוב. והדבר הכי גדול שהיה סיכום, ישיבות של בעלי תשובה קמו אז, למשל דבר ירושלים בא אחרי מלחמת ששת הימים, תוצאה מלחמת ששת הימים, קמו ישיבת דבר ירושלים. זה הדבר הכי גדול, שקמו ישיבות של בעלי תשובה. מה זה ישיבה של בעלי תשובה? שישיבה, תמיד היו בעלי תשובה, כל ההיסטוריה. אבל שישיבה שלמה מאנשים שלא ידעו כלום קודם, והיו כל כך רחוקים, ישיבה שלמה רק מאנשים שלא ידעו כלום קודם, מתחילים, חזון בתשובה זה היה, זה פעם ראשונה בהיסטוריה, אני חושב שיש. לא מאמין שהיה, אני לא יודע כל כך את ההיסטוריה, אבל נדמה לי שזה פעם ראשונה בהיסטוריה, ששת הימים עשה, שישיבות אמריקאים זה היה. אמרתי לכם, אני עבדתי באיטלי. אז קמו ישיבות על בעלי תשובה לאמריקאים, באו שמח אחר כך. לאור שמח היה כמה גלגולים. הסוף של זה אש התורה. אתה מכיר את אש התורה? כן, כן. הכל בא שם. אני לימדתי בגלגול הראשון של אש התורה. זה היה לפני המלחמה. היו שם כמה בחורים אמריקאים, שרב נויר, זיכרונו לברכה, רב נויר בא מרגוש הישיבה של אש התורה. אחר כך זה נסגר בגלל המלחמה. כל הכסף שנתנו לו לישיבה, במקום לתת לישיבה, נתנו את זה למדינה בגלל המלחמה. אז זה נסגר הישיבה. הוא פתח את זה אחר כך בבני ברק יותר שם מגן אברהם. אחר כך הוא עשה את אור שמח עם הקבוצה אחרת. בסוף הם נפרדו ועשה את אש התורה. אז הסוף של הכל זה אש התורה. מה שהסמרת הכי בולט מכולם. יש הרבה ישיבות יותר קטנות, פחות מפורסמות. היה הוא שמח ויש התורה הישיבות הכי מפורסמות של האמריקאים, של החזרה בתשובה. הכל תוצאה ממלחמת ששת הימים. וזה מה שהכי יקר לי, שהחזרה בתשובה זה העיקר.
הניסים גדולים, וחינכו אותנו, אבל אתה רואה, אני צריך, נסעתי באוטובוס לפני כמה ימים, היה שם יהודי אמריקאי, נראה אברך, לא יודע, בן 50, משהו כזה, לא יודע, כל פעמים נראה, יכול להיות שבן תורה, אני לא מכיר אותו. הוא דיבר שם עם מישהו על, על יום ירושלים, אני אמרתי לו, לא רק יום ירושלים, יום שש, מלחמת ששת הימים, הוא מסתכל עליי בפליאה, מה כל כך אני מתלהב מזה? לצערי, זה היה קרוב לתחנה והייתי צריך לרדת, רציתי מאוד מאוד להסביר לו מה זה ששת הימים. אני מקווה שעכשיו שקצת תבינו מה דיברנו. זה חשוב מאוד, זה תחנת דרך, והחידה ראה את זה בפסוק, מרחפת בגימטריה תשכ"ה. כתוב שם, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, מה זה מים? אומר המדרש, אין מים אלא תשובה, שנאמר שפכו כמים ליבך. אין מים אלא תשובה, בתשכ"ה מתחיל התהליך התשובה. תראו כמה זה נפלא. רוח אלוקים מרחפת על פני המים, זה מביא אותנו למשיח. מה זה משיח? תיקון עולם במערכות השם, זה הכל. אם היינו מבינים את זה, אז היינו מבינים מה זה משיח. משיח אצל הרבה אנשים, זה, הם לא מבינים מה זה משיח, הם חושבים שזה רק שכר. יש להם בעיות בפרנסה, יהיה יותר קל הפרנסה, יש בעיות בבריאות, יהיה להם יותר קל בבריאות. אין לו שידוך, יהיה לו שידוך, אין לו ילדים, אלה. כל אחד חושב על האינטרס הפרטי שלו, זה טעות, זה לא המשיח. זה ממילא, כשהכל בסדר, אז ממילא גם הדברים הגשמיים מסתדרים. העיקר זה לתקן עולם במלכות השם, זה מה שאנחנו מבקשים כל יום בעלי ושביח. נעשה, כן, לא במלכות השם, זה מה שאנחנו רוצים. זה אנחנו מקשיבים הקדוש ברוך הוא כל הזמן. לתקן עולם במלכות השם. זה הדבר המרכזי והכי חשוב בכל הדברים האלה. אז זה משיח, אם אנחנו נצפה, לכן אני אומר, אני הולך עם המשיח כבר 700 שנה. אני כבר הולך איתו שלוב זרוע, תופס לי, אני מנסה לתפוס את היד של המשיח כבר 700 שנה. מאז שהרמב"ן עלה לארץ. מאז שהרמב"ן עלה לארץ, זה הכניס לנו את המודעות של ארץ ישראל. הרמב"ן בעיקר, בספר המצוות, הוא מעריך מאוד שהחובה שלנו כל הזמן להיות בארץ ישראל. שני דברים אומר הרמב"ן. א', מדבר על החשיבות של כיבוש הארץ ויישוב הארץ. הרמב"ן יש לו, אומר זה מצוות עשה דאורייתא. הוא חולק שם במניין המצוות עם הרמב״ם, אז הוא מכניס אחד מהמצוות החשובות מאוד ביישוב הארץ, לפי הרמב״ן. זה דבר אחד, אבל הרמב״ן השני יותר חשוב אולי. הרמב״ן הולך בשיטת הספרי, ומסביר שעיקר התורה היא ניתנה בשביל ארץ ישראל. קיום המצוות שאנחנו מקיימים אותה בחוץ לארץ זה כמו אקסרסייז, כמו תרגולת, לדעת איך לקיים אותה בארץ ישראל. לא על המצוות התלויות בארץ, לא על שמיטה, לא על תרומות ומעשרות. אלא תפילין, מזוזות, בחוץ לארץ רק אקסרסייס. אני ראיתי ללכת בחוץ לארץ, ראיתי שקיום המצוות בחוץ לארץ הרבה יותר קשה מאשר בארץ. אף פעם לא התפללתי כמעט במניין. למה? הייתי בבית הכנסת כל הזמן. או שהתפללו לפני הזמן או אחרי הזמן, אז הייתי צריך להתפלל ביחידות. מעט מאוד פעמים התפללו בזמן. לפי איך שאנחנו רגילים בארץ ישראל, לפי הלוח. או שזה היה לפני הזמן ואחרי הזמן, והחזון איש אמר שאם זה להתפלל ביחידות יותר חשוב מאשר לשנות את, לעבור על הזמן. החזון איש אמר את זה? פשוט ככה, זאת אומרת, החזון איש לא, החזון איש אמר שיותר טוב לא לקרוא רק קריאת שמע ואחר כך להתפלל אחרי הזמן, אלא את הכל התפילה להתפלל. הייתי תמיד בתפילת ותיקין, אז בינקר כתוב לפי החזוני שתפילת ותיקין קודם לתפילה בציבור. אז לא היה לי את הבעיה הזאת, הייתי מתפלל תמיד ותיקין. אבל הרי שם היה קשה מאוד לשמוע הרבה דברים. הכשרות היא לא כשרות כמו כאן, שום דבר לא כמו כאן. סוכה, ישנתי 3 לילות בבית בגלל שירד גשם. ארץ ישראל זה אחרת לגמרי, אבל זה הרמב"ן. אצלי הרמב"ן זה התחלה של המשיח.
הוא הסביר לנו מה זה ארץ ישראל. את החובה כלפי ארץ ישראל, הוא הסביר מה זה ארץ ישראל. סתם להגיד לבוא לארץ, לבנות את זה, שזה מצווה גדולה, זה לא מספיק לי. הוא הסביר לי. לכן אנחנו אמרנו בהגדה של פסח, אילו נתן לנו את התורה ולא נתן לנו, לא הכניסנו לארץ ישראל, דיינו, כי מיד. נתן לנו את התורה, צריך להיות הכניסה לארץ ישראל. כי זה השלמות של התורה. אומנם את התורה קיבלנו בסיני, אבל זה עדיין לא ארץ ישראל ממש. אבל היה צריך עוד להיכנס לארץ כדי שנוכל לקיים את התורה כמו שצריך. מיד אחרי שקיבלנו את התורה, נתנו את התורה, אחר כך אנחנו מדגישים, הכניסנו לארץ, ככה אנחנו מקיימים את התורה כמו שצריך. אז לכן, תשכ"ח תזכור. מה זה? תשכח. תשכח? זה המילה. לא תשכח. זאת אומרת, השנה היא תשכ"ח זה תשכח. אני אומר, זה בא להגיד לנו, אל תשכח. אם אשכחך ירושלים, תשימו לב, המילה תשכח היא שייכת בדיוק, דומה קרובה ליום ירושלים. ולכן, אם אשכחך ירושלים, תזכרו, תשכ"ח זה אותיות שתשכח. שם צריך לזכור, לא לשכוח. זו הנקודה שכדאי מאוד מאוד ללמוד אותה. אני באמת חושב שצריך אולי לעשות, אני אשכוח, אני הרי עשיתי עכשיו כמה חוברות, אם ראית אותה, אמר איך התהליכי הגאולה, איך זה מתחיל, כל ההיסטוריה של עם ישראל, מששת ימים בראשית עד היום, הכל מוביל לכיוון המשיח. כמו חד גדיה, מתחילים בסוף, וישארת הקדוש ברוך הוא שחרד במהלך המוות, שזה הסוף של ההיסטוריה. אז שזה הכל, אני חושב שאולי צריך, אני חושב שמה שדיברנו היום, הציבור לא זוכר את זה ולא יודע, אני צריך אולי לפרט את הדברים יותר. לכתוב את זה ואולי גם לתת למי שאין לו אינטרנט, שיקרא את הדברים ולפעמים, אני מבין את זה ואולי אעשה את זה, אני חושב היום. שאולי צריך לעשות את זה. לא תשכח, תשכח. אז תעשו לב, ותשכח. לכן אנחנו אומרים, אם אשכחך ירושלים, זה סכנה. בתשכ"ח, היינו צריכים לזכור טוב טוב את ירושלים, לכן אומרים, לא תשכח. לא תשכח.